כאילו, סורי, אני לא כל כך יודע לעשות שיווק בישראל, אני איש שיווק, כן, אני יודע מרקטינג, כן, אבל לפעמים לדברים בישראל זה טריקי לי, זה די מצחיק. שאוט אאוט, הפודקאסט של GCMO. המקום שבו מקבלים השראה, חופרים, מעמיקים ובעיקר מרימים לסמנכלי השיווק הגלובליים בישראל. שלום, שלום, וולקאם, וולקאם, אתם במקום הנכון, הפודקאסט של שאוט אאוט של GCMO בשיתוף אדיו, השותפה העסקית של ספוטיפיי, שמציעה גם למותגים גלובליים לפגוש את הקהל הרלוונטי שלהם בספוטיפיי ובכל טריטוריה בעולם. והיום איזה כיף, יש איתי את רועי נהר, נהר ולא נהר, שיחה שנכללנו מלפני דקה, שרועי נהר הוא טיפוס מאוד מעניין, אנחנו תכף נדבר על זה, אבל דווקא אולי נתחיל ככה מה-reverse engineering, אתה זוכר איך אנחנו מכירים? זה לא שאלה שהופיעה בזה, אני יודעת, זה התקלה. מה, דרך ג'וין? לדעתי, כן. כן? כן. אני הייתי בעצם מועמד, נכון? שג'וין התחילו... די בתחילת דרכו? או כן. שזה, נכון? יכול ב-2014? זה בהתחלה? אני לא יודעת, אנחנו נעשה לך אאוטינג לגיל, אבל כאילו... בתחילת דרכי, כן. התכוונתי כאילו בתחילת הדרך המקצועית. כן. נכון. תכף אני אספר הכל. אוקיי. אז בואו נתחיל רגע בשאלה שאני שואלת כל אחד מהמרואיינים שלנו בפודקאסט, וזה מותג. מותג שבתור נער, רועי נער, בדיוק, אהבת. אז נראה לי, משהו שליווה אותי באמת כל הנערות, זה MTV. אני ממש זוכר את עצמי, בשעות אחרי צהריים, אחרי בית ספר, פותח MTV, ומסתכל כל הזמן על הקליפים החדשים, ועל השירים החדשים, תמיד רציתי כזה, להרגיש מאוד מאוד עדכני, ולראות מה חדש, משהו שאני לא מכיר, מה שאני יכול ללמוד חדש. אני זוכר שזה היה מותג להיום, אני מבין שזה היה מותג על בעצם, שהיו לו, תיאת כמה טריטוריות, הוא היה גלובלי, הרבה פרופרטיז, אבל אני זוכר שהיה מותג מאוד צעיר, עכשווי, מודרני, בכל הנראות שלו והוויזואל שלו. חתרני כזה, אם את זוכרת, את כל הצבעים הזוהרים, והאם הגדולה והטיווי כזה, הקטנות בצד, שכל פעם באו בתצורה אחרת. אני זוכרת שכל דבר שהם עשו היה כזה נורא חדש ומיינד בלואינג, אני אעשה לך התקלה. אתה יודע מה היה השיר הראשון ששמו ב-MTV? שיט. לא, סליחה. TV Kind of Radio Song. נכון, וואי, זה מאוד מסתדר איפה שאנחנו פה. נכון, אבל זה היה דרך אגב MTV ארצות הברית, ב-MTV אירופה זה לדעתי היה משהו אחר, זה היה Money for Nothing. את יודעת מתי MTV התחיל? 1981. נכון, יפה. כן, כי אתה עוד אולי לא נולדת אפילו, לא? נכון, נולדתי ב-86. בבקשה, אני כבר הייתי בת 4. אוקיי, אז על מה אנחנו הולכים לדבר היום? אנחנו נעשה היום משהו שהוא קצת שונה, כי בעצם עד היום כל מי שאירחנו אותו הוא בפועל מתפקד כ-CMO, שזה Chief Marketing Officer, כלומר אנחנו לא צריכים להגיד את זה פה בפודקאסט הספציפי הזה, וכשפניתי לרועי, שהוא חלק נכבד ומקסים בפורום שלנו, אבל אני לא יכול כי אני לא CMO. אז אמרנו, אתה בכל זאת מספיק מעניין, ובואו נדבר על זה. אז בואו נתחיל קצת מההתחלה, למרות שאתה מאוד מאוד צעיר, אז ההתחלה היא לא כל כך רחוקה, אבל אני חושבת שאחד הדברים המעניינים זה באמת לשמוע על הדרך המקצועית שהחברים שלנו עשו. אז בוא ככה, give us your spiel, man. אז ככה, אז אני כבר מעל 12 שנה במקצוע, במרקטינג. תמיד הייתי אין-האוס, תמיד עבדתי במרקטינג בטק. רגע, אין-האוס, זה אומר, תמיד עבדתי עבור מקום מסוים, ולא אייג'נסי, כלומר נתתי שירותים למגוון רחב של חברות. נכון. אז בעצם התחלתי דרכי, אני למדתי הנדסת תעשייה וניהול באוניברסיטת תל אביב, אחרי שירות ב-8200. שזה אגב לא כזה טריוויאלי למרקטיארים. נכון, נכון, בדרך כלל יש גם, אגב, גם אמרתי לך קודם, אין לי איזה סיפור מרגש יותר מדי ויוצא דופן של איך הגעתי למרקטינג, אבל... אבל אתה ג'ינג'י, אז זה מספיק. אז באמת, אחרי התואר כזה, חבר מהתואר, האמת, שעבד אז ב-888,
חברת גיימינג ענקית שהייתה אז בישראל, אחת הגדולות שהניעו באמת את הרבה, בוא נגיד, אפילו מהכלכלה פה, כל מה שקשור לזה, מעצמה ענקית. בעיניי בית ספר לפרפורמנס. בית ספר למרקטינג, בית ספר לפרפורמנס. אז ככה הם היו בשלב כזה באחת בוא נגיד המחלקות הגדולות של הקזינו, שהם היו פתוחים לקבל מישהו או מישהי בלי ניסיון, אבל עם פוטנציאל. שזה אתה? בלי ניסיון אך עם פוטנציאל? זהו, אז לימים נורא נורא התרגשתי מהרעיונות ומהפגישות, כי נורא רציתי כבר עבודה של גדולים, היו לי עבודות סטודנטים עד אז, וככה נורא נורא נכנסתי לעולם הזה של אונליין מרקטינג, ותוך כדי, אני זוכר ממש תוך כדי זה שלמדתי את זה, זה גוגל סרצ' וגוגל סרצ' אד, זה היה נורא נורא בהתחלה, אבל כן, כאילו כבר באיזשהו פיק טוב, עם הרבה הרבה חידושים וגם טכנולוגיים, גם ביזנסים, וככל שנכנסתי לזה יותר, ולמדתי לרעיונות, וגם בשמונה, כשלמדתי כאילו מהם תוך כדי בתהליך, הבנתי כמה זה מעניין אותי וכמה שאני רוצה ללכת על זה. באמת שם התחלתי בתור כזה קמפיין מנג'ר, ממש מההתחלה יצא לי להתעסק, הייתי שם שנתיים, יצא לי להתעסק בתקציבים מאוד מאוד גבוהים, לא רק בגוגל, בכל הפלטפורמות, זו הייתה תקופה שכל פלטפורמות הפרסום בעצם צמחו, היה הרבה כסף שנשפח, הרבה ליווי מהצד של הפלטפורמות, של פייסבוק, של טוויטר. נגיד באופן כללי, שבעולמות האלה של גיימינג, גמבלינג, יש הרבה. כסף, לגמרי, כן. אז יש הרבה כסף שזורים, ויש הרבה אופטימיזציה לעשות, ובוא נגיד שזה אחד ממנועי הצמיחה העיקריים של החברות האלה. אז באיזה תפקיד אבל התחלת? ממש PPC Campaign Manager, או SEM, שזה Search Engine Marketing, כזה מנג'ר. שזה גם מעניין, כי אני חושבת שתתקן אותי אם אני טועה, אבל בזמנים האלה זה לא משהו שאפשר היה ללמוד. אף אחד לא הלך לבית ספר ולמד PPC. כלומר זה... נכון. גם היום, היום לימים אני כבר הרבה יותר מתעסק ב-B2B, אבל גם יש כזה אמרה כזאת, או שמעתי את זה גם אצל כמה משפיענים שכזה, Nobody goes to school for B2B marketing. אז כזה, ובגלל זה אתה הולך לקהילות, או מצטרף לקהילות, והולך לכנסים, ומשתתף, ושומע פודקאסטים, ואתה בעצם לומד, וכמה שאתה מצליח, את יודעת, בכל זאת להנדזון יש הרבה משקל פה, אבל כמה שיותר, בוא נגיד, ללמוד מבחוץ, גם יכול מאוד לעזור. אז באמת הייתי שם, הייתי בשמונה כמעט שנתיים. שאלה? כן. שאלת זה? אני חושבת שבכלל, באופן כללי, במרקטינג היום יש הרבה יותר know-how, אז היה מאוד figure it out yourself. לגמרי. אני טוענת, ואתה מוזמן לעשות לי פוקינג על זה, שאנשים שבאמת מצליחים במקומות האלה, זה החבר'ה שהם יותר אוטודידקטים, אלה שלא מפחדים ברגע שנכנסת איזו פלטפורמה חדשה להתנפל עליה. להתאבד על זה. כן. איפה זה פוגש אותך, כמו שאומרת הפסיכולוגית שלי. מסכים ממש, אני זוכר את עצמי, גם בזה וגם, אני בכלל, כאילו באמת, היום, אחד התחביבים שלי זה באמת מרקטינג, וללמוד כמה שיותר, כי באמת זה תחום כל כך גדול, וזה עולם שלם, וכל תת תחום במרקטינג, נכון, זה פתאום עוד עולם ועוד עולם, כמו ללמוד עוד שפה לפעמים, נכון? אז אני ממש זוכר את עצמי, כאילו נכנס למשהו, באמת, בדיגיטל, קמפיינים מסוימים, או איזושהי, לא יודע מה, פיצ'ר חדש בפלטפורמות, או איזה, אפילו משהו חדש בפרודקט של החברה, וחופר שם את החיים, כאילו, ופשוט, אני לא ישן בלילה טוב, עד שאני לא will figure this out. זה היה לפני שהיה לך ילדים. וואו, כן. אוקיי. טעות, לא לישון אז, אבל כן. אבל כן, אני מאמין שאנחנו גם נדבר על זה, אולי אחר כך, שגם בשביל הדור, בטיפים לדור הבא, אבל באמת, כמה שיותר לחפור בפרטים ולהבין ולחבר את כל הנקודות, עושה רק טוב בעצם בסוף ל-long term. אני אגיד רגע מראיית על של באותו זמן מגייסת, שבאמת גייסתי עבור החברות לאנשי PPC, שזה סיפור מעניין כזה שאנחנו לזה פגישה, ואז עברתי לה בקובץ, הנה אנשי SEM, והיא אמרה, וואי, עשיתם כזה ראש המקצועי, דיברנו על אנשי PPC, למה את מעבירה לי SEM? כלומר שזו בדיחה שבתור התעשייה יכול להבין אותה. אבל אני תמיד חושבת שבאמת אלה שיודעים ללמוד לבד, ובמיוחד אז כשלא מגייסות, אז צריכות מפתח, אז יש לו C++, יש לו זה, צריכות קמפיין וידאו או מידיה בייר, חשכו עיניה, לא יודעת מאיפה להתחיל. אז ככה אני שמה את זה בתור איזה עוגן, אני חושבת שבאמת מה שמייחד אותך, זה שזה לא מפחיד אותך, זה לא מכשיש אותך. יש משהו חדש, להפך, כאילו, you get excited about these new things. לגמרי.
לגמרי, okay. תמיד הייתי נורא נורא סקרן, נורא נורא חייב לדעת הכל, חייב להבין הכל, איך דברים עובדים. תכונה מעולה לאיש מרקטינג. כן, ותמיד צריך את הדברים החדשים האלה. כאילו, את גם לאורך הקריירה שלי, את תראי, כאילו, I get bored easily, אני כזה מילניאל קלאסי, לעומת אולי האורחים בפרקים הקודמים, שהיו 12 שנה, 15 שנה במקומות, באמת כזה, לאורך הקריירה, באמת כזה התקדמתי, עברתי מחברה לחברה. אז רגע, אז חוזרים לשמונה, סיימת שם שנתיים, אחלה בית ספר של החיים לפרפורמנס מרקטינג, מה הלאה? כן, ואז עבר, הייתה לי תקופה קצרה בקליקטייל, שזה גם B2B מרקטינג, שם נראה לי עבדתי עם ג'וין, עשינו, כאילו שם למדתי קצת, מה זה פתאום העולם ה-B2B, אחרי כל העולמות ה-B2C, הפרפורמנס, השורטר, מה, ה-ROI, ישר יום אחרי, הכל נורא נורא ידוע וברור, ואין איזה שהם סייל סייקלים מאוד מאוד ארוכים, ממש כמעט ההפך המוחלט, ממה שיש ב-B2B הקלאסי, ואחר כך עבדתי בלא מעט חברות, גם B2B, גם B2C, B2SMB, הייתי בסליידלי, שהפכה לימים לפרומו.com, ניהלתי שם את כל הגרוות, ממש כזה, קיבלתי עוד ערוץ, ובניתי בעצם עוד ערוצים, ועוד ערוצי צמיחה, תראה, פתאום עוד כזה, להביא, איך אנחנו מביאים משפיענים, שנכנס אז בזמנו, חזק בכלל לתחום של הדיגיטל, ואיך אנחנו מדברים איתם, ומה אנחנו מציעים. זה היה הדור הקודם של משפיענים, זה לא משהו שיש היום. זה של הטיקטוק, זה היה עוד לפני טיקטוק, ערוצים בעצם הכי גדולים היו בעצם גוגל, עם יוטיוב, פייסבוק, לינקדין עדיין הייתה עוד בהתחלה, פלטפורמות הפרסום לפחות. אז רגע, אז עוד משהו מעניין, זה שבעצם, ותתקן אותי אם אני טועה, אתה לא עשית אף פעם לוקל, אתה כאילו ישר התחלת גלובל. זה קטע, נכון, תמיד עבדתי גלובל, אני מצחיק, כאילו לפעמים אנשים שואלים אותי, אם אני יכול לעזור להם רגע באיזה שיווק כזה מקומי, או מה אני יודע, משהו בתל אביב, ישראל, כאילו, סורי, אני לא כל כך יודע לעשות שיווק בישראל, אני איש שיווק, כן, אני יודע, מרקטינג, כן, אבל לפעמים לדברים בישראל זה טריקי לי, זה די מצחיק, כן. ולא בכוונה או בהתכווננות, כלומר, אתה יודע, אני אגיד את זה אמירה שהיא לא תמיד נכונה, אבל הרבה פעמים נכנסים לגלובל בגלל שפה. יש לך אנגלית, יש לך צרפתית, יש לך זה, יאללה, בוא, ואת היתר נלמד, אצלך זה כאילו, it just happened, שאתה... כן, לא, תמיד הייתה לי אנגלית גם, כאילו אני השקעתי הרבה כאילו בבית ספר. ב-MTV. לא, האמת זה מצחיק, אבל כל הסדר, אני זוכר, שואלים אותי מאיפה האנגלית שלך? מנין האנגלית שלך? זה באמת מלראות אחרי בית ספר בברלי הילס ואת כל הסדרו, ולראות MTV ודרך המוזיקה גם באמת למדתי הרבה את השפה. הנה, היום אני מלמד את הבן שלי בן 3.5 אנגלית, הכי קל לו ללמוד דרך השירים, לא יעזור, כאילו מנסים לו סדרה רגילה עם מלל, ולעומת שירים, בסוף זה תופס, אז באמת נורא נורא השקעתי באנגלית, גם בבית ספר הייתי בכל מיני חילופי משלחות, ובהקבצה כזאת, א' מצטיינים של אנגלית, ותמיד רציתי כזה יותר להתקדם ולשפר את עצמי, אז היה ברור לי שאני אעבוד במקום שהוא כולו באנגלית, וגם במבחנים היום, אז אני, תראה, היום אני חושב שגם, בוא נגיד לדור הבא, אז גם להשקיע בזה כמובן, זה מאוד חשוב, בייחוד שהשוק צפוף, שוק העבודה, אנגלית ושפות. אני גם אומרת את זה עליי, שזו הסיבה היחידה שנכנסתי להייטק, זה שדיברתי אנגלית בבית, כי טכנולוגית אני בטח שלא. אז רגע, אז בוא אני קופצת איתך קצת קדימה, כי היה בעיניי איזה משהו שהוא היה במיוחד משמעותי בקפיצת קריירה. כן, האמת ש... אז אני אגיד כמה דברים, אז גם, או ש... כן, אני אגיד קודם כל גם... בזמנו שהייתי בפרומו.com וכזה הייתי צריך לעשות סקייל מאוד מאוד, זה היה גם התקופה שהיו הרבה תקציבים, היה כסף מ-VCs, הייתי צריך לעשות כזה די בעצמי, סקייל מאוד, אחרי זה כבר הגייסתי מתחתה, אבל הייתי צריך לעשות סקייל די משמעותי בפלטפורמות הפרסום בעיקר, נגיד מי כזה, אולי מ-50,000 או 100,000 דולר עד לחצי מיליון, ולהישאר כמובן ב-ROI חיובי וב-CAC2LTV סבבה, ואני זוכר את עצמי ממש כאילו פתאום מלא בשאלות, גם אסטרטגיות של לאן אני לוקח את זה, וגם שאלות כזה יותר טקטיות של לא יודע מה, קריאייטיב וספקים ודברים טכניים באמת במערכות, ולא היה לי מקום, בוא נגיד פורום כזה או אחר, לשאול את זה בו, זאת אומרת בזמנו היה, אני מדבר על 2000 ו... בוא נגיד לפני 6 שנים, כן? אז 2018, לפני...
ככה שש שנים, בעצם היו את כל הקבוצות אז בפייסבוק, אם את זוכרת, של מקצועני פרסום בדיגיטל ומקצועני פרסום באינטרנט, ויצא מצב, וזה מבורך, אבל יצא מצב שיש שם כבר 20,000 אנשים, אוקיי? ואז הבנתי, רגע, אם לי יש אתגרים כאלה בחברה, סטארט-אפ צומח בהייפר-גרוט, גלובלית, שאני צריך לעשות עכשיו סקייל כזה משמעותי, השאלות והאתגרים שלי הם שונים ממה שיש עכשיו למישהו שהוא עוזר בשיווק למוכר הפרחים השכונתי בפתח תקווה. חד משמעית. ולא מצאתי מקום כזה שאני יכול למצוא עוד פירס, בעצם עוד קוליגס פירס שהם במצב שלי, ודווקא, וידעתי שהם שם אאודר, כי גם עבדתי בחברות קודמות, כבר היה לי נטוורק, ואז מה שעשיתי זה בעצם אמרתי, אוקיי, אם אני לא מוצא קהילה כזאת שהיא מאוד מאוד מיועדת לאנשי PPC, User Acquisition, Growth, בוא רגע שנייה נראה מה קורה, נשאל אנשים מהנטוורק שלי הפרטים, מה הם חושבים, הייתי מרקטר טוב, עשיתי שיעורי בית ואת כזה מחקר, והתחלתי לשאול אנשים כאילו, איפה אתם צורכים את הידע שלכם היום, את השיתופים, את ה-know-how הזה, אם יש לכם גם שאלות באמת יותר גדולות ורוחביות, וגם יש לכם שאלות כזה טקטיות וטכניות, וכזה אמרו לי, וואלה, קשה, כן, אין. ואז המשכתי, ואם היה משהו כזה מאוד מאוד יהודי, מאוד מדויק, הייתם רוצים להצטרף אליו, תמיד הייתה התשובה כן, ובאמת לא זמן רב אחר כך, הקמתי את הקהילה שלי, התחילה בפייסבוק, זה היה, יצא לי טוב, כי זה גם היה פיק של הפיצ'ר הזה שנקרא פייסבוק גרופס, שכמובן הם קידמו אותו, כל פעם שיש מוצרים חדשים הם מקדמים אותם באלגוריתם, אז יצא לי טוב, אז המוצר הזה של פייסבוק גרופס, כאילו היום אנחנו קוראים לזה קומיוניטיז, היה ממש בפיק שלו. אז גם את זה יש לנו במשותף, לא רק שאנחנו ג'ינג'ים נעים ומלאי סק, בעצם גם לך יש קהילה מוצלחת. אז באמת 6.5 שנים אחר כך, באמת התחלנו בתור כזה, קראתי לקבוצה בזמנו PPC Pros, אחר כך היא הפכה, והיא בעצם עד היום מאגדת את, בוא נגיד, טובי המוחות ומומחי האקוויזישן והגרורט שמתעסקים בתקציבים גבוהים, לרוב בגלובל אגב, ביום יום שלהם, בוא נגיד בפלטפורמות ובכל ובדברים שהם נושקי פלטפורמות הפרסום, ובסקיילים גבוהים. חייבים להיות מאוד ספציפיים, אני גם מרגישה את זה שבסך הכל נגיד גם GCMO, כן? אנחנו קבוצה של מרקטיארים וברור שכאילו יש עוד מלא שרוצים להצטרף ורוצים להיות, אבל בסוף כדי שזה באמת יהיה רלוונטי והאתגרים שאנחנו מביאים יהיו, שאני אגיד לך איזשהו אתגר שיש לו את מול מנכ״ל ואתה באמת תוכל להבין אותי ולתת לי לעומק, אז כן צריך, כאילו זה דווקא מקום בקומיוניטי שצריך כאילו לעשות תנועה של צמצום ולא של הרחבה כדי להצליח לקיים את הדבר הזה. גם במרקטינג תמיד כזה, באסטרטגיות שאני עובד על פוזישנינג ומסג'ינג וכמה שיותר ספציפי יותר טוב. תפגע בנקודה הזאת הספציפית של ובכאב הזה של היוזר שלך, ואם אתה יכול גם לגבות את זה כמובן במספרים, וסושל פרוף, זה יפגע. אז באמת הייתי נורא נורא ספציפי, אז הקהילה תפסה, אני זוכר את עצמי כזה מתרגל למפגש הראשון, עשיתי כזה ראונד טייבל, וכזה לא ידעתי כמה אנשים יבואו, היו בעצם כבר כמה מאות אנשים בקבוצה בפייסבוק אז, לא היה וואטסאפ, ולא ידעתי כמה יבואו, וממש עשיתי את זה דרך הרשמה, דרך גוגל פורם, ופתאום אני עשיתי את זה באחת המשרדים של אחת החברות שחברי הפורום עובדים בהם, ופתאום הגיעו כזה 50-60 אנשים, ואני ציפיתי כזה ל-30, וזה היה כזה אוקיי, והיה תגובות ממש טובות, זה היה בסגנון של ראונד טייבל, אז מהמפגשים אז, בוא נגיד של ה-50-60 אנשים, היום אנחנו כבר הקהילה של, שקראתי לה Growth Marketing Pros, עשינו מיני ריברנד כזה, יש לי 2,200 חבר'ה בפייסבוק, ו-600 אנשים כמעט בוואטסאפ, ואנחנו מחלקים את זה, יש לי כבר 5 עוזרים, 5 חבר'ה מתוך הקהילה, שמתנדבים ועוזרים לי ככה, לנהל אותה גם ביום יום, וגם כזה בדברים האסטרטגיים והארוכים, וכל מיני פרויקטים מגניבים, את בטח מבינה למה אני מדבר, אני מאוד מאוד מאמינה בכוחה של קהילה, אני מאוד אוהבת, כי תמיד אמרתי שזה שני ממדים, אוקיי? אחד, הוא כזה קצת, כמו שאתם, sharing is caring, העניין הזה של פשוט לשמוע, לפעמים רק לשמוע, שיש עוד מישהו שכאילו, הדבר הזה שמעצבן אותי נורא, וואלה, זה לא רק אני. נכון. וכמובן ברמה המקצועית, השארינג של הנולדג' הוא, תכלס בסוף זה חוסך זמן.
שיחה של חצי שעה עם מישהו שפשוט כבר עשה את זה עכשיו, ועשה את ה, לא יודעת, סקר שוק, או מצא חברת PR מעולה ביפן, ואני לא צריכה עכשיו לקטט את רגליי, זה, כן. אני מתה על זה, כי לא צריך שרניה שפורום זה דבר. וגם זה נורא מתאים לאקוסיסטם הישראלי, זה נורא מתאים לקהילה, הרי אנחנו בעצמנו כולנו קהילה אחת כזאת קטנה, ואז יש לנו את הקהילה של, את יודעת, של האי-טק, ובתוך זה יש את הקהילה של המרקטינג אולי בטק, או המרקטינג בגלובל, או המרקטינג בסקיילינג כאלה ואחרים, וזה נורא נורא חזק אני חושב, במיוחד הישראלים, אנחנו, אני סתם מסבר לך את האוזן, אני ניסיתי לחפש קהילות דומות לשלי, וגם קהילות דומות לפורום, בעולם, וזה היה קשה, לא יכול להגיד שאני מוצא דברים מאוד מאוד דומים בחוץ לארץ. אתה יודע מה יש? יש קבוצות של ישראלים בוואלי ובאיסט, אני חושבת שזה גם, בגדול זה בסוף הופך להיות נורא מסחרי, שזה תמיד הבעיה של קהילות כאלה, שזה מתחיל כזה נורא זה, ושעכשיו אתה אומר, אני שם על זה כל כך הרבה, איך אני גם... נכון, אפשר לדבר על זה נראה לי שעה גם על כל מה שקשור שיתופי פעולה וזה, אבל כן. זה פודקאסט אחר. אוקיי. בוא כן, אני רוצה רגע להתמקד בחלק היית לאחרונה, לפני שיצאת לעצמאות, עבדת באיזה חברה קטנה בעלומה, אולי ככה מכירים אותה, לינקדאין. כן. בוא נדבר קצת על העבודה הזו, כי לינקדאין מעניינת וגם הדרך שחדשה מעניינת. אז איך הגעתי לזה בעצם, בוא נגיד, באמצע הקורונה, אני עבדתי אז בוורקיז, גם סטארט-אפ גלובלי, גם אחרי השקעה, צומח יפה עד היום, ניהלתי שם כזה את כל הגרוס, תחת אביב קנעני, מכירה את הבחור? כן. שזה מישהו אחר מהפורום שם, שזה סתם נחמד כזה, לסגור מעגל, כן. ואז היה קורונה, הסגרים מטורפים, התחלתי גם, ואז התחלתי, קצת, התחילו לפנות אליי כזה הרבה חברות, התחלתי לייעץ קצת, אחת מהחברות ש... שיעצתי להם, זאת הייתה אוריבי, של איריס שור, יזמת סדרתית, היא הייתה המנכלית של אוריבי. יזמת מצליחה, שכבר מכרה חברות, וגם כותבת מאוד יפה, ובכלל רצו לעקוב אחריי מהממת. נכון, מדהימה. אנחנו עדיין בקשר טוב מאוד. וככה, יעצתי לה קצת כזה ממש בקטנה, ובאיזשהו שלב, באמת כאילו כמה חודשים, ובאיזשהו שלב אמרה לי, טוב, אני מגייסת כסף, הקורונה עושה לנו טוב, בוא בבקשה ותיקח ממני את כל המרקטינג, אני רוצה אותך בתור VP מרקטינג פה, אנחנו הולכים לקראת שנה מאוד חזקה, ובכלל. הייתי, אני זוכר שהייתי נורא כזה, יודעת, בשם הפתיחות, הייתי נורא כזה, אוקיי, רגע, וואו, אני יודע שאני מכוון את הקריירה שלי ל-VP מרקטינג, זה ברור לי, אבל עכשיו, כאילו, כבר? כן, כבר, כאילו, אני רק בן שלוש, כאילו, אנחנו בהיריון מעבר לים באותה תקופה, בפונדקאות עם יוני, ואני כזה, רגע, אני רוצה להתכונן לתפקיד חיי בתור אבא, סוף סוף, ולא חשבתי שאני הולך להיות VP מרקטינג ולנהל פרקטינג, את צוות גדול ופעילות בהייפר גרופ, עכשיו, אז זה היה כמובן הרבה הרבה חששות, הרבה לבטים, גם הלך לי נורא טוב בוורק, אז בדיוק גייסנו כסף, אבל ככה הגיעה ההזדמנות וככה. זה גם כימיה. כן, הייתה כימיה טובה, ידעתי שיש, מדובר פה במנכלית שיהיה לי כיף לעבוד איתה, שהיא מבינה מרקטינג ויודעת ממש טוב מה צריך לעשות בתחומים האלה, ושיהיה פה שיתוף פעולה מטורף, אז הלכתי על זה, באמת הייתי שנה וחצי, קצת יותר באוריבי, ניהלתי צוות של איזה כמעט 12 איש בסי. ועשיתם דברים נורא מדליקים. כן, נורא אהבנו גם לשתף כל הזמן את מה שאנחנו עושים, תראי, גם בגלל שאנחנו, אוריבי הייתה פלטפורמה סאס, לוובסייט אנליטיקס, מרקטינג ווובסייט אנליטיקס, שהשאלה בטח הייתה למה צריך, כי יש את גוגל, אז למה צריך אתכם, אבל... כי בגלל שיש את גוגל אנליטיקס, נכון, אבל בעצם אוריבי הייתה סוג של אלטרנטיבה רובסטית, אבל מאוד מאוד פשוטה ליישום של בוא נגיד, לגוגל אנליטיקס. וגם רחבנו על זה הרבה לימים. ספציפית על העניין הזה של... אני יכול לדבר על זה גם הרבה, על הפוזישנינג שעשינו, ועל המסג'ינג של לקחת את גוגל אנליטיקס כווילן, שזה גם אסטרטגיה שאני מאוד אוהב לעשות במרקטינג, בייחוד גם ב-B2B, אבל לא רק, ובעצם לרכב על זה, וזה עבד לנו מאוד מאוד טוב. וככה בעצם הגעתי לפורום. נכון. ככה בעצם הגעתי לפורום, ו... כמה זמן אחר כך בעצם, אני עושה רגע fast forward, לינקדאין קנו
את החברה שאתה כן. ה-VP מרקטינג בא, ובעצם לא רק קנו, גם נכסו אתכם כן, פנימה. אז בעצם בסוף 2021. אוקיי, אז לא מזמן. כן, סליחה. קורונה בלבלה את כל התאריכים, נכון? כאילו יש איזה משהו מין כזה ב-2020 איפשהו זה נעצר. זה היה לפני שנתיים וחצי. אוקיי. אז בעצם לינקדאין רכשו אותנו, בעיקר בגלל הטכנולוגיה הייחודית של אוריבי, והיא בעצם התמיעה את כל הפרודקט שלנו ואת הטכנולוגיה, יחד עם אנשי המוצר וה-R&D בתוך לינקדאין, ואז הפכנו בעצם להיות פה מרכז פיתוח ישראלי, סוף סוף נפתח. ראשון. כן, נפתח פה היה... משרד ראשון, זה היה מאוד מאוד חסר. אני חייבת להגיד לך מה קרה לנו בשוק, שפתאום, יו, לינקדאין מגיעים לישראל, ועכשיו בטח נוכל לדבר ישירות עם ה... מה שלא קרה. למה? כן. זה היה ממש חסר, אבל הנה. היה לנו אותך, נכון. שזה היה טוב, נכון. כי יכולנו להרים טלפון אליך, אבל זה לא שפתחו פה עכשיו איזה מרכז של customer services פה בישראל. כן, אז האמת שוב, זה תלוי בלקוחות של לינקדאין, בארץ, זה בסקייל של הפעילות, ממש כמו בגוגל, פייסבוק, טיק טוק. אז יש פה, בוא נגיד, הצוות פה מתחלק גם גם בלקוחות שמטופלים פה בתל אביב, וגם בלקוחות וגם בחבר'ה שמטפלים מדבלין, זאת אומרת, זה עדיין קורה שם. אני קיבלתי איזשהו תפקיד של, גם זאת הייתה תקופה די הזויה בשביל, לא יודעת אם אני ממשיך או לא ממשיך, כל הצוות שלי בעצם המשיך למקומות אחרים, כולם עזרנו להם כמובן למצוא מקומות עבודה, וכולם כזה ממש סמכו והשתדרגו. אז אני כן המשכתי, בעצם פגשו אותי חבר'ה מהסיילס, והמשכתי וקיבלתי תפקיד שהוא מנחלה כזאת בין מרקטינג לסיילס לאג'נסי דבלופמנט. שהוא היחיד שהיה כזה בארץ בעצם של כן, לינקדאין. כן, אני בעצם הייתי הנציג הראשון של כזה סיילס ומרקטינג בארץ, זה היה ממש מגניב, הקמנו פה את המשרד, הקמתי את כל התשתיות, התחלתי כזה בעצם להקים קהילה של B2B מרקטרס של לינקדאין, עשינו פה אירועים, כל מיני מיטאפים, כל מיני חיבורים טובים, אז הייתי שם שנה, ואחר כך, גילית מה שאנשים מגלים על קורפורט אמריקה? אני, כן, האמת שלא, האמת שנורא נורא, היה לי ממש טוב בלינקדאין, אבל נורא הגעתי למרקטינג וגרוות, ממש, כאילו, לעשות קמפיינים, לחשוב על דברים יצירתיים, לתרבות הזאת של הסטארט-אפ, באמת. אז עברתי לאתרה, חברת גם B2B SaaS, מוכרת לצוותי ואנשי IT, הובלתי שם את כל הפעילות של ה-Demand Generation, לכיוון של כל המושן של ה-SLG, שזה Sales-Led Growth. אנחנו בסוף נשים גלוסרי אחרי הפרק הזה, לכל הראשי תיבות שרואים מפציץ אותנו פה. סורי, שכחתי להגיד לך שיש, כן, שזה כנראה יהיה הרבה abbreviation פה. אז זהו, אז הייתי שם באמת שנה, עד בעצם, בוא נגיד, סיימתי מלחמה, ואז הבנתי שאני כזה במקום החיים שאני יכול, רוצה קצת חופש, וגם יכול לעשות אולי מה שאני עושה במקביל לכמה חברות. ואז יצאתי לעצמאות, מה שהרבה ניסו לדחוף אותי כל השנים. אנחנו, אני עושה לך אאוטינג רגע, אני חושבת שיצא לנו, שוב, בצל המלחמה, ללכת לבקר... חבר משותף שלצרנו נפצע, אבל הוא בסדר גמור, חבר גיבור. לגמרי. מהצוות שלנו, מהפורום שלנו, ואז ככה דיברנו על זה, אני זוכרת שאמרת שאתה שוקל את זה, ושמעתי ממש ככה גוון, אומרים גוון ולא גוון, דבר שלמדתי השבוע, גוון של פחד. אני עשיתי זה קצת הפוך, אני כבר הייתי עצמאית בעבר, היום אני שכירה, אבל היית בפחד כזה, לגמרי, זה היה כזה קצת ללכת, זה היה נורא, נראה לי שכל שינוי מביא הרבה פחד. אבל רגע, אני רוצה לסיים, שאחרי חודשיים ראיתי אותך, ופתאום זה היה מין כזה, I got this, כאילו, הכי במקום טוב, של, כאילו, מרגיש לי שהיום אתה במקום מאוד מאוד טוב, מבחינת מה שאתה עושה. כן, כן, כי יוצא לי באמת לעבוד עם הרבה חברות, הרבה סטארט-אפים, והרבה אנשים טובים, ש... זה מצחיק, כאילו משלמים לך על הזמן שלך, זה כאילו, זה המחמאה הכי גדולה שיש כזה, אז הזמן שלך לדבר, אז זה פשוט נורא נורא כיף. אני כמובן עושה גם דברים hands-on, אז באמת, באמת כאילו, באמת נחמד וטוב לי, ואני ממליץ,
באמת, גם את זה, אף פעם לא, כמו שאף פעם לא תכננתי לעבוד בלינקדין, זה לא היה חלום שלי, וגם לא היה לי איזה חלום להיות עצמאי, ואני שומע הרבה אנשים אומרים היום, וואו, זה חלום שלי, וואו, איזה פרק מהמם. אז כנראה אצלי זה גם איזשהו פרק, אני לא יודע אם הוא ימשיך עוד הרבה זמן, לא יודע, אולי הוא ימשיך באמת, אולי הוא ייגמר בקרוב, אבל בינתיים מאוד מאוד טוב לי, ואני מרגיש שאני, אתה יודע, תורם מהידע שלי להרבה מאוד חברות וסטארט-אפים ואנשים, וזה כיף. אז בנימה מאוד אופטימית זו, אני אגיד לך מה שאני אומרת, הרבה מערכים, ואז תגיד לי, מה זה כבר נגמר? זה נגמר. כבר? כבר. אבל כן, אני אשאל אותך שתי שאלות אחרונות, כי אני אוהבת לשאול את המרוענים את זה. לאיזה קמפיין היו מלהקים אותך? כל דבר עם שוקולד. תשובה מעולה. איזה כוח על יש לך? נראה לי, החיבור בין אנשים, ממש קל לי להישאר בקשר עם אנשים ולזכור דברים על אנשים ולחבר אנשים אחד לשני. אז זה משהו שנראה לי גם את מזדהה עם זה קצת. מאוד, וזה מה שכתוב לי בלינקדין אולטרה קונקטורית, רק שאני לא זוכרת שמות של אנשים. אני לא זוכרת בשביל אנשים בצורה ממש מעוררת חשד כמה אני לא זוכרת שמות של אנשים. אני חושב שגם אני מתחיל קצת. לא, לא, זה לא עניין של גיל, כאילו אני מבינה, לא, לא, זה תמיד היה ככה. במיוחד קשה לי, אם נגיד זה מישהו שאומר לי את השם שלו, והשם לא מתאים לי לאישיות, אין שום סיכוי בעולם שאני אשכור את השם שלו. צריך, אפרופו מרקטינג, צריך גם סיפור, אולי איכשהו לקשר את השם, עם איזשהו סיפור, עם אסוציאציה וזה, זה אולי יכול להיות המפתח. הייתי מראה לך איך אני שומרת אנשים בטלפון שלי, אבל לא יודעת איך שמרתי אותך, זה יכול להיות גם אירועי, ג'ינג'י, נער, מועמד, כן. משהו כזה, כן. חברים, תודה רבה, היה כיף מאוד, אמרתי לך שלא תהיה לנו בעיה להעביר את הזמן הזה, וכנראה שעוד יהיה לנו עוד הרבה דברים לדבר עליהם, אז תודה רבה שהזנתם לנו, נגיד תודה גם לאדיו, השותפה העסקית של ספוטיפיי, שמציעה גם למותגים גלובליים לפגוש את הקהל הרלוונטי שלהם בספוטיפיי ובכל טריטוריה בעולם, תודה רבה, היה כיף. תודה רבה. הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל. אדיו.